אני חשבתי שאני חיה את החלום, הקשמתי את כל מה שהיה צריך להגשים, אבל אז אתה מסתובב עם איזושהי תחושה של רקנות בפנים. אתה כל הזמן משיג דברים, ואתה עדיין, כשאתה נוסע בדרך לעבודה, אתה מרגיש שאתה לא שבע רצון. וככל שאתה מתרחק ממה שאתה רוצה לעשות, ולא משנה מה יש לך ביד, הפער הפנימי הופך להיות מאוד מאוד עמוק. זה מוזניים, ברגע שהסבל עולה על ההנאה, כבר אי אפשר, אתה לא יכול לשקר לעצמך. איפה אני צריך לדעת לעצור? בנקודה הזאת שאני מרגיש שלא טוב לי. אני חשבתי שאני לא בסדר. בגיל 49-50 לא ידעתי מה אני הולכת לעשות. לא היה לי שום כיוון לכלום. לא היה לי מושג מה אפשר אחרת. ואחותי שלחה לי לינק להרצאה של מיטל, והגעתי לצאת מתקיעות זה נקרא. וזה היה בום של החיים. וכך הגעתי לפרואקטיב. כשאתה קצת נכנס לעולם הזה, לא הרבה, אתה מגלה באמת תוצרות. קודם כל אני מבינה שאני בסדר, כי רק כשאני לומדת לאהוב את עצמי ולקבל את עצמי כמו שאני על כל החלקים שלי, אז אנחנו על המסלול. התנהגות שלי ואיך שאני מתנהלת מולו ובכלל מתנהלת בבית, כל ההתנהלות הייתה אחרת. באותו קורס גם הבנתי מה מנהל אותי בחיים. אתה באמת מתחיל להבין למה אתה פועל באופן אוטומט. והם לימדו אותי מקצוע מדהים שזה נקרא לטפל בתת מודע. חיפשתי תוכן, חיפשתי עומק. ואת העומק הזה מצאתי בתוכי, והיום אני עוזרת לאנשים למצוא את העומק הזה בתוכה. מיטל ודן, השילוב של שניהם ביחד. אני חושב שיש איזה יתרון ענק. זה ממש כמו שילוב של שני צדדים, אנרגיה זכרית ואנרגיה נקבית. אני יכולה להגיד היום באמת בפה מלא שזו האישה ששינתה את החיים שלי. נפתח כמו צוהר לעולם חדש, ואתה לא יכול לחזור אחורה.